הקדמת מסילת ישרים, איפה הגענו? עוד פעם. ותולדות המנהג הזה. איפה זה בהתחלה? באמצע, בסוף? אולם תולדות המנהג הזה, שאנשים לא לומדים את תורת תיקון המידות, תיקון המידות, ספרי מוסר, לימוד יראת שמיים, הם אומרים אין מה ללמוד, מה אנחנו לא מבינים מה זה? רעות מאוד לחכמים ולבלתי חכמים. שניהם מפסידים. למה שניהם? כי גורם שמאלה ומאלה יחסר חסידות האמיתית. כי הלא חכמים, הם לא מבינים. לומדים ספרי מוסר, ועלולים להתבלבל. אז הם מסכנים. נכון. אז הם צריכים לקבל הדרכה משעת הצורך מהחכמים שמבינים. והחכמים לא לומדים, כי החכמים חושבים שלא צריך. והלא חכמים חושבים שצריך ולא מבינים. חושבים שאם הוא לומד בספר מוסר שצריך להיות דתי, מאז הוא יכול לזלזל ולא דתי. אבל זה לא מה שכתוב. או לזלזל מי שדתי פחות. אבל זה לא מה שכתוב. אבל הוא מתבלבל. אפשר לבוא בטענות. כי גורם שמאלה ומאלה יחסר החסידות האמיתית, יהיה יקר מאוד למצוא אותו בעולם. מטרת הספר הזה, זה להוביל את האדם לחסידות. פרק א' מתחיל יסוד החסידות. אומנם החסידות היא רק פרק 18, וכבר בפרק 13 הוא אומר, מכאן ואילך זה ליחידים. אז מה, אנחנו יחידים? אנחנו נהיה חסידים? הלוואי ונהיה יהודים פשוטים ולא חוטים ועושים מצוות. נכון? הלוואי. אבל אל תחשוב שהחסידות זה דבר שנמנע מכל אדם. אבל הלוואי. הוא אמר שזה רק יחידים. בפועל זה רק יחידים. אבל מי שרוצה, יכול להגיע לחסידות. ויכול להגיע גם יותר גבוה מזה. אבל זה נראה נורא קשה ומבהיל. זה כבר דיברנו. זה אחד מהסודות של ספר מסילת ישרים. מבילה, מבילה. אם היום אתה מחליט להיות חסיד, אתה תשבר ברסיסים. אבל אתה הולך בשלב הראשון, ואז השלב השני יותר. פשוט, בשלב השלישי, בשלב הרביעי. כמו מי שרוצה לטפס על הגג, עם הסולם, בלי הסולם מאוד עד קשה. ולכן זאת התשוקה, שכל העולם יהיו חסידים. יסוד החסידות. וכל מה... אז כל מה שיש לפני כן זה מאוד יקר. אבל כשמגיעים לחסידות, מבינים שזה רק ההקדמה. עד כי יחסר מן החכמים למיעוטים ולמבו, ויחסר מן הבלתי חכמים למיעוט השגת המותו. אלה לא משיגים, אלה לא מבינים, אלה לא מבינים. פה בהקדמה, לא כפי כל הספר, הרמח"ל מעריך מאוד, כי קשה מאוד לשכנע את האנשים ללמוד זאת. לכן הוא תורח ועמל וחוזר ומנתח, עד שידמו רוב בני אדם, הבלתי חכמים, שהחסידות תלוי במירת מזמורים הרבה, שצריך לומר הרבה תהילים תהילים ואתה חסיד. מה? הוא שולל
אמירת תהילים? בוודאי שלא. הוא מדבר על זה אחר כך. שזו אחד הדרכים להגיע לחסידות, זה לומר תהילים. אבל להבין מה שאתה אומר בתהילים. לא סתם לומר. צריך להספיק, צריך לומר. צריך להבין מה אתה אומר. אם אתה תגמור ספר תהילים כל 40 יום, אם כל יום תגיד תיקון הכללי, 10 הפרקים, אימים. ודאי, זה קדוש. אבל לא בזה מדובר. מדובר שאתה מבין מה שכתוב בתהילים. אתה לא צריך פירושים עמוקים, אבל לשים לב למילים. אשרי יושב ותכה. עוד ילוך חסר. אשרי הממשיך החלוף. 99% מהמילים מובנות. מילה לא מובנת. פירוש קטן. דוד המלך, שכתב תהילים, זאת הייתה אחת מהשליחויות האלוקיות שלו, לבנות את ההתלהבות הרגשית, הרוחנית, הדתית, בעם ישראל. שמו המלך, אחת מהשליחויות, לבנות את החוכמה בעם ישראל. כל מה שאתה לומד, דברה, כל השרים, הכל, זה נבנה על פי שיטתו של שלמה המלך. ומאז שהוא בנה את השיטה, אנחנו רצים באותה שיטה. ואיך היה לפני שלמה המלך? היה מאוד קשה ללמוד. רק יחידים ממנו. והוא, כתוב בסוף ספר קהלת, איזן וחיקר ותיקן משלים הרבה. איזן עשה אוזניים לתורה. משל לסיר ענק, אני לא יכול להרים. עושים לו אוזניים, אני יכול להרים. הוא עשה אוזניים לתורה. איך הוא עשה את זה? מה הוא עשה בדיוק? זה נושא ארוך. זה לא הנושא שלנו. זה שלמה המלך עשה. עשה את לימוד התורה, מובן. לכל יהודי, מכיתה א'. ודוד, הוא בנה את הרגש. הרגש, הטהור והזך. אנשים צריכים רגש. אדם בלי רגש הוא יבש. אבל זה רגשי קודש. לא רגשות, הוא מתרגש מהשכינה הנשואה. אתה מתוק, אתה חולה נפש, אתה מגעיל. לא, צריך להתרגש מדברים קדושים. אבל אני לא מתרגש מדברים קדושים. כן, שמענו. אז אתה, אמר תהילים, לאט לאט, תתרגש. יש ספרי תהילים, ישנים, רואים, כל הדפים מוכתמים בדמעות. אז הוא לא נגד לומר תהילים, הוא בעד לומר תהילים, אבל לומר הוא להבין את המילים, אז אתה לא יכול לומר מהר. אתה לא צריך לומר לאט, כאילו שעה כל מילה, רגיל. אשרי יושב ביתך, עוד לא חסר, אשרי שככה לא, אשרי שהשם לא קו, וכן הלאה. אבל הוא חושב שאם הוא יגיד סכומים של תהילים, אז זה הוא חסיד. אף על פי שגם לזה יש ערך סך הכל. זה דברי קדושה. בוידויים ארוכים מאוד. אשמנו, בגדנו, גזלנו, וזה שעות. טוב, יש וידויים ארוכים ביום הכיפורים, ראש השנה. בסדר, זה מיוחד. אבל כל יום אי אפשר להתוודות שעות. ודאי שצריך להתוודות כל יום. אבל לא כזה ארוך. סומות קשים. אנחנו לא נגד סומות. לפעמים, הוא כותב ומבאר בהמשך, צריך סומות. אבל זו הדרכת מעבר. כגון אדם שהוא זולל וסובה, הוא לא מפסיק, הוא יודע איך אני אפסיק. תצום, יום אחד, אז אתה תשלוט על עצמך, בעזרת השם אחר, תאכל רגיל. זה הדרכת מעבר. אבל אין עניין לצום. אולי אני עצום 40 יום בזמן תענית שובבה. שובבים תת, שמות, וירא וכולו, אני עצום. אומר האדמו"ר אבני נזר,
או בנו, אני לא זוכר, בשם רבי מנחם מקוצק. יש לי רעיון בשבילך, תובבה, תעשה מצוות שאתה חייב. אל תוסיף לך צומות ודבר. אל תוסיף, במיוחד בדורנו האלה, שירדה חולשה לעולם. כשאתה צם, אחרי חצי יום, אתה כבר מתהלך כמו רוח רפאים. טוב, חייבים לצום בצום גדליה, יום הכיפורים, זה עדר. אל תוסיף צומות. פעם היו אנשים גיבורים, צמו, לא קרה להם כלום. שאול המלך אמר, היום מלחמה, צמים. כי מלחמה צריך עזרת השם. צריך להתפלל, אז גם לצום. צמו. עכשיו אתה תגיד אחרי הלצום הוא ייפול. זה גם השם, מה שיונתן חשב. תבילות קרח ושלג, עינויים, כולם דברים אשר אין השכל נח בהם, ונדד שוקטה. זה דברים שלא לא הגיוניים. אז מה זה כן חסידות? הוא לא אומר. הוא יסביר אחר כך. שחסידות זה הכוונה, אדם אידיאליסט. אידיאליסט בשביל ריבונו שלו. שמה שמעניין אותו בחיים, מה אני יכול לעשות בשביל ריבונו שלו? וככה הוא עושה. זה נקרא חסיד. כמובן, זו מדרגה גבוהה מאוד, כי הרבה דברים אדם עושה בשביל כבודו, והרבה הוא עושה בשביל הנעתו וגופו, ואנחנו מכירים את הרבה. חסידות האמיתית, הנרצה והנחמד, רחוק מסיור שכלנו. אנחנו לא מבינים מה זה חסידות. למה החכמים ככה, לא חכמים ככה? כי זה דבר פשוט. מילתא דלא רמיה עלא דאינש לבדתיה. דבר שלא מוטל על האדם, הוא אינו יודע. אם אתה לא מתעמק בנושא מסוים, זה לא ייפול לך מן השמיים. פעם עשיתי פה תרגיל. כמה יש פה חלונות בבית המדרש? אף אחד לא יודע. אבל אתה פה כל היום, אבל זה לא מעניין אותי. אז לא ספרתי. אז עכשיו נספור. פה יש שלושה, פה יש שתיים, פה יש שלושה, שמונה. אף אחד לא יודע. כי זה, הוא לא משתמש בחלונות האלה. לא מעניין אותו. אז הוא גר פה שנה, שנתיים, שלוש, והוא לא יודע כמה יש חלונות. נכון. כי הוא לא זקוק לזה. אם יש בן אדם, זה תפקיד שלו לנקות חלונות, לסדר חלונות, ודאי שהוא ידע. עשו ניסוי באוניברסיטה, בפרוסדור, שאלו את הסטודנטים כמה יש חלונות, אף אחד לא ידע. עוברים בפרוסדור הזה כמה פעמים ביום. חוץ מחלון אחד, כולם ידעו, כי שם היה כזה טבלה עם המכתבים שמגיעים. זה כולם ידעו. כי רמיה הנשת, מוטל עליו. אז זה לא בלבד. החוכמה לא בלבד. אינטואיציה, לבד אני יודע, זה גאווה וטיפשות. אף על פי שכבר גבוהים בלב כל אדם הישר, התחלותיו יסודותיו. זה אחד מהקושיות. מה, אני לא יודע מה זה מידות טובות? כבר מכיתה א' מלמדים אותי. אפילו בגן. אפילו יד קלת תתן. הורים שלא אומרים לו, זה לא יפה. יפה, לא יפה. אז מה, מה? אני לא יודע מה זה? נכון, אבל יש מדרגות בזה. זה אחד מהרמייה העצמית למה לא ללמוד. אבל אתה כבר לא בגן. אם לא יעסוק בהם, יראה פרטיו ולא יכירם. הוא לא יהיה מודע לך שזו מידה רעה. למה אתה מתעצבן? אסור לכעוס. אני לא כועס. סתם זה מעצבן אותי. זה נקרא לכעוס. ואתה מבין לנו במוח. למה אתה מפריע לאחרים? אני לא מפריע לאחרים, זה בעיה שלהם. אז אתה לא יודע מה זה לא להפריע לאחרים.
אחד לומד את הנדרש בכל הקולות. מצווה ללמוד כל השם בכוח, אבל אתה מפקיע לחיבור. אז מה, אני עכשיו ידאג? לא, אל תגזים, אל תצעק כל כך הרבה. מה אתה רוצה? הקדוש ברוך הוא שומע מי שתצעק. יש כזאת בדיחה. נוצרי אמר ליהודי, בדק שלכם יש שלושה דברים שמפריעים. כן, ומה? א', בית הכנסת שלכם, אתם צועקים. אנחנו בכנסייה שלכם. בית, בית הכנסת שלכם מלוכחים. אצלנו נקי, מבריק, כנסייה. ג', הלוויות שלכם, זה לא נראה לנו. אנחנו מעדיפים הלוויות שלנו, כלומר לא תראה. מה שאנחנו צועקים בבית הכנסת, כי האלוהים שלנו הוא עתיק, אז הוא לא שומע טוב. האלוהים שלכם, הוא נולד לפני זמן קצר, אז הוא שומע טוב. בית, האלוהים שלכם יש לו אמא שמנקה. האלוהים שלנו אין לו אמא שתנקה. ומה שאתה מעדיף את הלוויות שלך ללוויות שלנו, גם אני מעדיף את הלוויות שלנו. טוב, מילת דבדיחות. על כל פנים, אפשר לצעוק בתפילה ובלימוד, אבל לא אם זה מפריד אחרים. אז הוא לא מודע לכל זה. ראה, כן דברי החסידות בענייני רב ואהבה וטהרת הלב ודברים, מוטבעים באדם שלא יצטרכו אמצעים לקנותם, אלא ימצאים אותם אדם בעצמם, כמו שימצאו כל תנועותיהם הטבעיות. המידות הטובות הן לא טבעיות לאדם. זה חידוש גדול. חשבנו שהנשמה היא טהורה. זרום! נכון, הנשמה היא טהורה. אבל הבעיה היא שאדם מלבד הנשמה, יש לו גם יצר טוב, יש לו גם יצר רע, יש לו מערבולת בפנים. ולכן, גם יש לו כמה מידות טובות טבעיות, יש לו מידות רעות טבעיות. זה לא... אומרים צריך להיות טבעי, צריך להיות טבעי. ככה אומרים לנו כבר 400 שנה, להיות טבעי. כן, אבל איזה טבעי? יש כל מיני טבעי. על איזה טבעי אתה מדבר? אברהם אבינו הוא הטבעי שלא היה כולו קודש. היו שני קהילותיו כשני תלמידי חכמים והיו מלמדים אותו תורה. אבל אנחנו, הטבעי שלנו, הוא לא כל כך נקי. הוא מורבב הטבעי שלנו. יצר טוב, יצר רע. אז מה שבא, מידות טובות צריך לחזק, מידות רעות צריך להשמיד. אני לא יכול לומר, אני רוצה להיות טבעי. זה התיאוריה של הפילוסוף רוסו. הפילוסוף רוסו טוען שאדם נברא טוב, והחברה מקלקלת אותו. עד כאן דבריו. ככה הוא חושב. שאדם הפראי בג'ונגל הוא טוב, ואדם שבא לעיר הוא לא טוב? לא נכון. בעיר הוא יותר טוב. גם בגלל חינוך, גם בגלל משטרה, גם בגלל בית סוהר, גם בגלל הכל. זה הרבה שנים. יש סיפור כזה, גם סרטים. זה לורד of the flies. בעברית, בעל זבוב. אחד סופר שכחתי שמו, כתב את זה אחרי השואה של סוחר מתי, קיבל פרס 50 שנה אחר כך, לא זכה את זה, זה פרס, לא משנה. יש אונייה, לא יודע מה, שטובה, ורק הילדים שנסעו, לא יודע, נסעו לטיול, ניצלו. אז הם יורדים על היבשה, אי קטן, מבודד. יש כל מה שאתה רוצה, אוכל על העצים, שמש, ירק, אפשר ליהנות ולאכול כל היום. לשחק כל היום ולאכול, הכל טוב.
אבל מה? מתחיל להיות מתחיל. אני המנהיג של הקבוצה. אז אני מנהיג של קבוצה אחרת. ואחד הוא שמנשיק. לא אגים לו. קוראים לו פיגי. חזירון. אז הוא נעלב. וכך, המתח עולה, עולה בשתי הקבוצות. בסוף מישהו מפיל את הפיגי הזה. ואז הוא נופל ונהרג. ואחר כך הורגים עוד אחד. ומנסים אכזריים. וזה אי אפשר לתאר. ככה זה נמשך וזה נמשך. ומנהיג הקבוצה השנייה שהוא אדם, אדם ילד, כל זה ילדים מגיל 12 עד 14, כלומר גילי חמודים. בסוף הוא רוטפים אחריו להרוג אותו, הוא רץ, אז הם הדליקו את היער כדי שיסרף, והוא רץ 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 לשפת הים, נמועד חושב נגמרה שעתו. פתאום רואה מולו חייל אמריקאי. חיפשו אותם, בסוף מצאו אותם. הוא רואה מה שהילדים עושים, רוטפים אחריו להורגו, אומרים, ילדים, מה קרה לכם? סוף הסיפור. כלומר, החייל האמריקאי יודע לעשות סדר, וגם זה סיפור אנטי-רוסו. זהו. זה לא הולך כך. פעם סיפרתי את זה, אחד שהוא מורה, לא זוכר למה. אולי לנגרות, לאומנויות, עבודת יד, לא יודע, זה נקרא בית הספר. אדם עדין, עדין, עדין. הוא אומר, אני מודיע לך. שלפעמים זה יכול להגיע עד שילד יהרוג את השני. כסיני זה. פעם קראתי עוד סיפור. ששכחתי שם המחבר, ושכחתי שם הסיפור. לא זוכר, סופר צרפתי מהזרם הריאליסטי. טוב, יש ילד בכיתה. לא אגים לו, אין לך האבא, אין לך האבא. נכון, יש לו אמא, אין לו אבא. הוא נולד מאמא, בלי אבא. אין לך האבא. אז הוא צועק ומתעצבן, מתעצבנים עליו, נותנים לו מכות, מפילים אותו על הרצפה, אין לך האבא. אז הוא הולך ליער, יושב על יד הנהר, רוצה לקפוץ להתאבד. מגיע איש אחד, אומר לו, מה קרה לך, ילד? אמרו שאין לי אבא, וזה אני מתאבד. בוא, בוא, נותן לו יד, איפה אתה גר? מביא אותו לאמא שלו. אומרת, אמא שלו, מה אתה רוצה? למה אתה בא לפה? אתה רוצה שעוד ידברו עליי דברים? לא, ילד הזה, הלך לאיבוד ביער. לא נכון, לא הלכתי לאיבוד, רציתי להתאבד, וזה וזה. למה רצית להתאבד? אין לי אבא. פעם הבא, שיגיד בבית הספר, שאין לך אבא, תגיד שאני אבא שלך, אוקיי? בא לבית הספר, יש לי אבא, הוא אבא שלו, לא נכון, לא נכון, הוא לא נשוי לאמא שלך, נה נה נה. הוא רץ אליו, הוא עובד פשוט, פועל פשוט, באיזה בית חרושת למשהו. ואי, לא הגיעים לי, אומרים לי, אתה לא נשוי לאמא שלי. אומרים לו הפועלים האחרים, תראה. אם אתה אוהב אותה, תתחתן איתה. היא בחורה טובה. מה שאין אבא, זה סיפור עצוב. היית צריך להתחתן, ועוד שבועיים, והוא ברח ונעלם. מזה נולד הילד. היא לא אישה מושחתת. טוב, הוא מגיע עם הילד, שעוד פעם אתה בא בלילה וזה מה? את רוצה להתחתן איתי? בוא, כנס. אחרי חצי שעה, שעה, הוא מודיע לילד, אני מתחתן עם אמא שלך. ובבית הספר, תגיד שיש לך אבא, ואם מישהו לועג לך, תגיד לו. אבא שלי יבוא, ייתן לך שתי סירות. הוא בא לבית הספר, מספר, וסיר. לא לועגים לו. גם זה סיפור אנטי-רוסו. וזה ילדים תמימים. לועגים לילד. לא יודע אם פעם לעגו לכם כשהייתם ילדים, או חס וחלילה לעגתם לאחרים. אז אל תגיד לי, האדם הוא נולד עם טבע טוב. גם טבע טוב
וגם טבע לא טוב. מה, אתם לא רואים איך ילד קטן בן 3 הוא מציק לאח הקטן שלו בן 2? סתם הוא מציק. הוא 4, וזה שלי, דוחף אותו, בלי סיבה. מאיך זה קורה? יצר הרע, אבל כיוון שזה קטנצ'יק, אין לנו טענות אליו. זה טבעי שיש לו טבע כזה. אבל הוא צריך ללמוד במשך השנים. אחרת הוא יישאר כזה. עד כאן דברים ריאליסטיים וכולו. זה לא כמו כל תנועותיהם הטבעיות. כשינה, אני לא צריך ללמוד לישון. היקיצה, אני מתעורר, הרעב, והסובה, והסבה. כל שאר התנועות החקוקות בטבענו. זה לא מצריך למידה. אלא ודאי שצריכים הם לאמצעים. הם המידות הטובות, בירת שמיים, חסידות ותחבולות לקנות אותם. אמצעים ותחבולות. ספר המשנה של ישרים בנוי על אמצעים ותחבולות. אמצעי זה אמצעי אמיתי שפועל על האדם ועושה בו שינוי. תחבולות זה טריקים. מותר להשתמש בטריקים. אי אפשר רק טריקים, אבל אפשר. למשל, אתה צריך להתפלל בכוונה. איך אני מתפלל בכוונה? אני חושב מה אני אומר, מה זה ללמוד לפני השם, תפלל בכוונה. אבל לא הולך, אז יש תחבולה. תתפלל בכל. אדון עולם, אשר מלא, בטח עם כל, יזיר דברה, לן עזר. זה יעורר את הכוונה. זה תחבולה. זה טריק. אבל זה בסדר. מותר להשתמש בטריקים. אין בזה איסור. אי אפשר רק טריקים. אבל גם, זה נקרא תחבולות. בתחבולות תעשה מלחמה. אני חושב שזה הסיסמה של המוסד או של השבק או משהו כזה. של מי? איך? דובדבן. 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 ולא ייווצרו גם כן מפסידים להם שהחיגו מן האדם. כלומר, יש כל מיני גורמים שיכולים לשחוק לך את המידות הטובות. לאט לאט אתה נעשה גרוע. בלי שאתה שם לב. מכירים חנניה בן עזור? נביא שקר. אבל הוא היה נביא אמת. איך זה קרה לו? הרי נביא אמת, תסתכלו ברמב"ן, הלכות יסודי התורה, פרק ח' שצריך כזאת קדושה, כזאת מידות, כאלה מידות טובות, וזה אי אפשר לתאר. אדם כזה קדוש וטהור ועליון, הוא מגיע לשקר וזה. אומר השלה, המידות הטובות שלו נשחקו. נשחקו, נשחקו, בלי שהוא שם לב. ובסוף, הכל נהרס. גם הרמב"ם בשמונה פרקים אומר, פרק רביעי, מידות טובות נשחקות. למשל, אפילו משה רבינו, שהוא הכי עליון מכל עם ישראל, מכל ההיסטוריה, מכל העולם. הוא נשחק וכעס. שימונה המורים. והוא לא עצר לחוס. כמובן, רק פעם אחת כל החיים, כן. אבל הנה אתה רואה, גם הוא נשחק. לכן, זה לא מספיק לבנות מידות טובות. אחר כך לא צריך להירדם בשמירה. לא להירדם בשמירה. קוראים לזה בצהל, לשמור על פירות הניצחון. הלא, כבשנו מלחמת ששת הימים, כל הערבים זה לא ישבו כנועים ולא עשו לנו צרות, ואפילו יחסים טובים וכולו, אשתי הלכה בשוק בחברון לקנות ירקות עם חברה, ערבים. ערבים חייכו, דיברו יפה, אחד אפילו אמר שהוא יודע יידיש, ידע יידיש, אשתי לא יודע יידיש. בסדר, לפעות היידיש, מי לפני וזה, טוב, טוב. עכשיו זה אחר כך, לאט לאט זה נשחק.
אני אפילו זוכר, אני רמלה. היינו עושים דרך רמלה, קונים דברים ברמלה. נכנסים, היה סופרמרקט, כתוב סובר-מרקט. היינו קונים סובר-מרקט. קונים דברים, אוכל, דברים. פעם אישה חנתה, ערבי אחד חנה, עשה לה קצת נזק ברכב, הוא יצא ואמר, סליחה, סליחה, הוציא 500 שקל ושילם. עכשיו, אתה יודע, אתה יכול להיכנס דרך המעלה, אבל לא ברור שצצה. זה נשחק. שאול עשה מלחמות, אומר הנציב, הוא לא שמר על פירות הניצחון. אז הוא לחם ולחם ולחם ולחם. דוד, כל דבר שהוא לחם, הוא קבע מסמרות ושליטים שלו וסדרים. ולכן כל הניצחונות שלו נשאר. קודם לזה, לשמור על פירות הניצחון. ואותו דבר במובן המוסר. במילות. ולא יחסרו דרכים להחיק, מצילהם. לכן באמת, רואים איך תיקון המידות בנוי, באופן כללי להבין מה זה, אחר כך פירוט, דרכי קניין, מפסידים בדרך להינצל מהמפסידים. כלל, פרט, כלים, שמירה. אם כן איפה, איך לא יצטרך להוציא זמן על העיון הזה, לדעת אמיתת הדברים, ולדעת הדרך לקנותם ולקנם. מהי תבוא החוכמה הזאת בלב האדם, אם לא יבקשנה? זה חוכמה. אתה חושב שזה לא חוכמה, שזה טבעי, כמו לישון ולאכול. לא נכון. הן יראת השם היא חוכמה. וכיוון שכבר התאמת אצל כל חכם, צורך תמימות העבודה. עוד מושג. תמימות העבודה. אחר כך יש פרק שנקרא טהרה. זה תמימות. מה זה תמימות העבודה? אני עובד את השם בשביל השם ולא בשבילי. היום שמעתי. אחד אומר, יש לי חבר. והחבר סיפר לי שהוא חבר של ראש ישיבה חשוב, זה חרדי, כן? הוא אומר, הראש הישיבה הזה, הוא לא מוצא מנוח. למה? כי הוא ראש ישיבה, אבל אחד הרמים יותר מוצלח ממנו. אז הוא מקנה. אני הקמתי את הישיבה, אני מתרוצץ להביא כסף, והוא יותר מושך תלמידים ממני. אתם שומעים? וזה ראש ישיבה. לא סתם אחד תלמיד. וזה שסיפר, שסיפר לו חבר. הוא אומר, לפעמים אני מכין שיעור. לא יודע, 40 שעות הוא אומר, שיעור ביום. ולפעמים הוא תופס עצמי באמצע. בשביל מה אני מכין את השיעור ביום כל כך הרבה? אולי כדי שיראו איך אני חכם, וגם אברכים שהם מאוד חכמים, אני יותר חכם מהם, אולי בגלל זה אני עושה. איך הכבוד רודף אחר האדם. כך הוא מספר לעצמו, עניו, האדם הזה. נכון? אל תדאגו. פה הרמים באמת נותנים שיעורי גמרא יותר טוב ממני. כי אני לא נותן בכלל. אז זה עבד היום יותר טוב. אבל כדי שלא יגידו שאני לא יודע ללמוד, אז הרב צרויה ערך את השיעורים שלי על בבא קמא, ועכשיו עורך על המציע, כדי לראות שגם אני יודע באיזה כיוון הדף מתחיל וזה. טוב, אצלנו יש מחלה שכולם ענבים. כי הרב צרויה היה כל כך ענב, שהוא ותלמידה, ותלמידי תלמידה, בסוף כל הדורות, הם ענבים כמו פיתות. זה אי אפשר, אפילו ירצו, לא יכולים לצאת מזה. זה כזה נגיף, נגיף. נגיף מדבק.
עם גל שני, גל שלישי, לא, שום דבר לא עושה. טוב, אז אתם מכירים את הרמים שהם ענבים. כענבים במדבר מצטיח, כן? בין שמה באדם? איך הטוב טבוע באדם, הוא צריך לקנות את הטוב. אתה צודק, הטוב טבוע, אבל גם הרע טבוע. כי יש לו גם יצר טוב, וגם יצר רע. הנשמה היא כולה טובה. אבל הנפש היא מורכבת. מה זה נשמה? חלק אלוקי. מה זה נפש? פסיכולוגיה. והנפש היא מורכבת. בספר התניא פרק א', נפש אלוקית, נפש בהמית. הנפש שלך, אתה חצי מלאך, חצי לא יודע מה, חצי בהמה. החיה שבאדם. זה בנפש. ולכן, אדם צריך להילחם, לגדל את הצד הטוב, להחליש את הצד הרע, הראש שנשמתו עוזרת לו הרבה הרבה הרבה. אבל אדם הוא לא רק נשמה, אדם הוא גם גוף, ואדם הוא גם נפש. נפש הכוונה, רגשות, רצונות, יצרים, טובים, לא טובים. זה הנפש של אדם, שמשותפת לו ולבהמה. גם הבהמה היא נפש, אדם היא נפש. כן? איך הוא יכול? הוא לוקח את היצר הרע. חותך אותו לחתיכות. מה אם זה טבוע בו? אני אומר, גם דבר טבוע אפשר לחסל. אבל זה כואב. כואב בהתחלה, אחר כך זה בסדר. אדם נולד עם כאב שיניים. בא הרופא, עוקר לו שיניים, איי, איי, כואב, אחר כך טוב. אדם, זה שאלה כללית, מה שאתה אומר. המידות הרעות של האדם, גם הטובות. זה מולד או זה נקנה? או זה נרחש? מחלוקות, פסיכולוגים, 100 שנה, 200 שנה. תשובה, מה אכפת לנו, אומר הרמב״ם, בהתחלת הלכות דעות. יש כאלה ויש כאלה ויש באמצע. יש מידות טובות רעות של אדם נולד, מידות טובות רעות שאדם רחש, חשב, חונך, ויש באמצע. מה זה באמצע? הוא לא נולד עם זה, אבל יש לו נטייה לפתח את זה. אבל מה זה משנה? גם אם זה טבעי, אתה יכול לשנות. מה אתה רוצה מבן אדם? איש שרוצה להתחתן עם איש, ככה הוא נולד, שהוא אוהב איש ולא אוהב אישה. א', זה לא נכון. עד היום הזה לא מצאו שום גן כזה. אבל גם אם זה יהיה נכון, אז מה אם זה נכון? מה אם הוא נולד ככה? הוא נולד ככה, בעזרת השם, הוא לא יחיה ככה. וזהו, אפשר לתקן. גם תכונה מולדת אפשר לתקן. אולי זה קשה. זה יכול להיות. אז מה? ילד קטן, רואים כבר תינוק. הוא שקט, הוא עצבני, הוא בכיין, הוא רגוע. נכון, רואים? זה לא בגלל חינוך, זה לא הספיקו כלום. אבל גם זה ניתן לשנות. מי אמר שאפשר לשנות טבע? אבל זה עבודה. רבינו הרב ציוד אמר לעצמו, לקח לי 40 שנה לתקן אצלי מידת הסקרנות. אל תתבלבלו, מידת הסקרנות שלו היא יותר קדושה ממידת הלא סקרנות שלנו. אבל ככה הוא אמר, לקח לו 40 שנה. אני לא מדבר סקרנות מדעית או סקרנות מסילת ישרים. סקרנות, מה קורה אצלו, מה קורה זה, מה יתה יגיע, מי יהיה, מה, סקרנות. אז זה קשה, אבל זה לא, זה גם ניתן לתיקון. יש נרחש. מידות רעות נרחשות.
התחיל לעשן, עכשיו הוא משועבד, הוא מכור. הוא לא נולד עם סיגריה בפה בבית. אולי הוא נולד עם סמארטפון. זה יכול להיות. כבר בבטן יש לו סמארטפון, הוא נולד עם סמארטפון, התינוק, והוא כבר יודע יותר מן ההורים, אנחנו משתמשים בזה. זה יכול להיות. טוב, איפה היינו? וכיוון שכבר התאמת, אצל כל חכם צורך תמימות העבודה. דיברנו עם יד התמימות. תמימות הכוונה, אני עובד את השם, לא בשביל כבודי, לא בשביל כספי, לא בשביל מעמדי, לא בשביל הנעתי, אלא בשביל ריבונו שלו. שורש החסידות, ככה זה מתחיל, ויסוד העבודה התמימה, שידע אדם וכו' וכו'. וחובת הטהרה, טהרתה, אותו דבר. תמימות העבודה, טהרת העבודה. וניקיונה, אבל בלי שעבודה לא טהורה, זה גם טוב. אני גם מתפלל בשביל לעבוד את השם, וגם בגלל שמסתכלים עליי, אז אני מתנתן. בסדר, בסדר. לשמע, לא לשמע, מורבב, אין לנו כאן. אני מורה בשביל ללמד תורה על עם ישראל, וגם בשביל הכסף. בסדר, בסדר. אין בעיה. אבל זה לא טהרה. זה לא תמימות. שזולת זה, אינה נרצית ודאי כלל, אלא נמאסת ומתואבת. הפוך ממה שאמרת לפני שנייה. אמרת זה בסדר. הוא אומר, נמאס, מתואב, אינו נרצה. תירוץ. אופן מוחלט, זה מתואב ונמאס. אבל בראשית הדרך, זה בסדר. זה מה שצריך. ולכן, כשהוא מתחיל לטפס במדרגות, מידת הזהירות, מידת הזריזות, הוא לא אומר זה מתואב ונמאס, הוא אומר זה נפלא, זה טוב, כל הכבוד, אתה צדיק, אתה נפלא, אתה נפלא. אבל כשהוא מגיע יותר גבוה לתמימות ולחסידות, הוא אומר, תסתכל אחורה עליך, ואתה רואה שזה היה נמאס. אז זה נמאס או לא נמאס? אמרנו, תלוי במדרגת האדם. מביא. תלוי במדרגות. לילד קטן זה לא נמאס, מבוגר זה נמאס. ראשית הדרך זה נפלא, אחר כך זה נמאס. בהקדמת הרמב״ם, לפרק חלק, למה יש בתורה יהודים גשמיים? אם שמה תשמעו, מתארציכם, יתרו מלכוש וכו' וכו'. למה לא כתוב דבקות בשם? הוא אומר, מה אתה רוצה מהאנשים? זה מה שמעניין אותם. תן להם מה שמעניין אותם. למשל, ילד קטן. אם תלמד יפה, תקבל סוכריות. תבוא לחוג תהילים, תקבל גלידה. אחר כך אומרים לו, תלמד יפה, נקנה לך צעצוע, אחר כך אומרים, נקנה לך, יהיה לך קצת כסף, אחר כך יהיה לך כבוד, וזה וזה. עד לשמוע. אי אפשר לדלג. אבל פה זה הקדמה לכל הספר. זה נמשך. ממה שהוא אמר לפני כן. צורך התמימות. צריך תמימות. ולפני כן הוא דיבר על חסידות. נכון. לעומת חסידות ותמימות, זה נמאס ומתואב. אבל בראשית הדרך זה טוב. כי גם זה יכול להיות קיצוניות הפוך. הבחור אומר, אני לא שווה, אני מתואב, אני מתפלל, כי מסתכלים עליי, אני רוצה לראות, צדיק הדור, אני לומד תורה, כדי כבוד, מעמד, אני מפסיק ללמוד תורה ולהתפלל, זה מה שאמר, תמשיך, לאט לאט תזדקן, קיצוניות הפוך, מה השעה, אוי ובוי,
תשע בעל. כי כל לבבות דורש השם ובגלל עשר מחשבות הוא מבין. מה נענה ביום תוכחה אם נתרשלנו מן העיון הזה? מנחנו דבר שהוא כל כך מוטל עלינו, שהוא עיקר מה שהשם, מה השם הוגינו, שואל מימן. אז למה לא למדת את הדברים? עד כאן היום, היום זה יום ראשון, שבוע הבא, אין לימוד יום ראשון. גם עוד שבוע אין לימוד יום ראשון, כי זה הרב יום הכיפור. אז עוד חודש, זה יום הראשון שבזמן. יום ראשון. עד ברוב מאחרים. הלך תדע מה יהיה. עוד חודש. תש"פ אותיות שפת. שפת לא ידעתי, יש פסוק כזה. לא יודעים כלום. מה יהיה מחר, מה יהיה היום, וזה לא יודעים. חיים בממלכת אי הוודאות. טוב, בכל המצבים צריך לעבוד את השם. עד כאן היום.